שלום לכם. אבא של יעקב הוא חבר טוב שלי, עוד מהישיבה. יום אחד הוא התקשר וביקש שאני אפגוש את הבן שלו. הוא סיפר שיעקב שלו עזב את הישיבה, את התורה וגם מצוות, הוא כבר לא מקיים כשלא רואים. אני לא יודע מה קרה לו, הוא אמר. יום אחד הוא החליט שהוא מטריאליסט וזהו. לא מאמין בנשמה ולא ברוחניות. כשאני מנסה לדבר איתו, סיפר לי אבא של יעקב, הוא עונה לי שאני תמים, וששתפו לי את המוח, ושאין דבר כזה נשמה, ושאם הייתי לומד קצת פיזיקה או ביולוגיה, הייתי מבין שהכל חומר. בקיצור, אהרון, הבית שלנו התהפך, אין לנו חיים, אני גמור מצער. באחד הוויכוחים, סיפר לי אבא של יעקב, הבנתי שאין לי דרך להתמודד איתו, אז אמרתי לו שאנחנו צריכים מישהו שיגשר בינינו, מישהו שלמרות הכל יאפשר לנו לחיות יחד, והוא הסכים. לכן התקשרתי, אהרון, תעשה לי טובה, תיפגש איתו. אני התייאשתי, אבל תיזהר ממנו כי הוא בחור חכם ולכל דבר יש לו הסבר מנומק. אז עשיתי שיעורי בית. כשנפגשנו, יעקב סיפר לי שהוא אתאיסט, שהוא לא מאמין בשום דבר שהוא לא חומרי, ושמבחינתו אין הבדל אמיתי בין אדם לבעלי חיים, ולכן הוא צמחוני, ושהוא דורש מאבא שלו שיכבד את הבחירה שלו ויקבל אותו כמו שהוא. זה בסדר גמור, אמרתי לו. עם זה אני מסכים. אין ספק שצריך לכבד את הבחירה של כל אדם. הבעיה היא שאתה לא יכול לדרוש את זה מאבא שלך, והוא כן יכול. ואז יעקב התעצבן. מה זאת אומרת לא יכול? הרי אמרת שצריך לכבד את הבחירה של כל אדם. אז למה אני יוצא מן הכלל? כי בחרתי אחרת ממנו? חוץ מזה, אבא שלי אמר לי שאתה יותר ליברלי ממנו. כנראה שהוא טעה. בטח ליברלי, אמרתי לו, ליברלי מאוד, אלא שלמרות שאני ליברלי, אני חושב שאתה לא יכול לדרוש מאבא שלך לקבל אותך, אבל מסיבה ליברלית אחרת לגמרי. תגיד יעקב, נכון כשהתיישבת אמרת לי שאתה מאמין רק בחומר? נכון שהצהרת שצריך לכבד בעלי חיים כמו בני אדם? אז אם זאת האמונה שלך, אתה בעצם קובע שאין לנו בחירה חופשית, נכון? עכשיו יעקב התרגז עוד יותר. מה זה קשור לבחירה חופשית? קשור מאוד, עניתי לו, בליברליות. אתה מסכים שהחומר הטבעי הוא נטול בחירה? אתה מסכים איתי שהעגבנייה תמיד תישאר עגבנייה, ושהמים תמיד יישארו רטובים כי אין להם בחירה? בדיוק פה הבעיה נמצאת. אם לחומר אין בחירה חופשית, ואם יעקב האדם הוא רק חומר, אז בעצם זה אומר שגם לאדם אין בחירה. אם אין לו בחירה, איך אתה יכול לדרוש מאבא שלך להתגבר על הטבע שלו? הרי אין לו יכולת לעשות את זה. הוא הרי רק חומר, ולחומר כבר סיכמנו, הרי אין בחירה. וחוץ מזה, אם אין לאדם בחירה, אז גם אין טוב ורע. ואם אין טוב ורע, אין מוסר. ואם אין מוסר, בשם מה אתה דורש מאבא שלך לקבל אותך כמו שאתה? וחזר הדין. אתה מבין, יעקב? אתה בחרת לך דרך שכופרת בעקרון הבחירה החופשית. אז בשם מה אתה מבקש מהסביבה שלך לבחור לקבל אותך? הם הרי ערימות של חומר, ולחומר אין בחירה. אבא שלך? טוב, אבא שלך זה כבר סיפור אחר, אמרתי לו. לאבא שלך דווקא יש את הזכות לבקש ממך לכבד את הדרך שלו, כי הוא מאמין שלא הכל חומר, ושיש לאדם נשמה, ולכן יש לו בחירה, ויש טוב ורע, ויש מוסר, ולכן אם אתה גורם לו צער, לשיטתו, אתה לא מוסרי. רגע, אמר לי יעקב, לא שאני מקבל את מה שאתה אומר, אבל איפה זה כתוב שאם הכל חומר אז אין בחירה? בפרשת השבוע עניתי לו. בפרשת בו, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה ללכת לפרעה כדי לבקש ממנו להוציא את בני ישראל ממצרים. אלא שהשם גם אומר לו מראש שפרעה לא יסכים, למרות שהוא מאוד רוצה, שנאמר, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. תגיד יעקב, אמרתי לו, יש לך מושג למה הקדוש ברוך הוא מכביד את הלב של פרעה? אם השם רוצה להוציא את בני ישראל ממצרים, ואם גם פרעה מסכים, אז למה להכביד את הלב שלו? למה לגרום לו לא לרצות? והתשובה שהתורה נותנת, גם היא לא ממש ברורה. למה להכביד את לב פרעה? למען תספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים, וידעתם כי אני השם.
אתה יכול להסביר לי, יעקב, מה זה מוסיף לנו? בשביל מה להתעלל במצרים? וחוץ מזה, למה דווקא בגלל זה וידעתם כי אני השם? למה דווקא הכבדת הלב של פרעה מעידה על מציאות השם? והתשובה ברורה. אתה יודע, יעקב, למה השם מספר למשה שהוא לקח מפרעה את הבחירה? כדי שנדע שזה אירוע נדיר, כדי שנדע שיש לאדם בחירה ושהיא כל כך חשובה ועצמאית, שכדי למנוע אותה נדרשת התערבות של הקדוש ברוך הוא. הכבדת הלב של פרעה נועדה, יעקב, ללמד אותנו שפרעה הוא יוצא מן הכלל, ושכל עוד הקדוש ברוך הוא לא מכביד את הלב, יש לאדם בחירה. אלא מה? כדי שנדע שיש בחירה, צריך לדעת קודם כל כי אני השם. לדעת שלא הכל חומר. לדעת שאם יש השם, יש משהו מחוץ לחומר. ואם יש משהו מחוץ לחומר, הבחירה הופכת מבלתי אפשרית למחויבת המציאות. אתה מבין, יעקב? התורה מספרת לנו על הכבדת הלב של פרעה כדי שנספר על זה לילדים שלנו. כדי שהם יבינו שבדרך כלל יש בחירה. וכשהם ידעו שיש בחירה, הם יבינו מזה שלא הכל חומר, ואם לא הכל חומר יש נשמה, ואם יש נשמה יש טוב ויש רע, ואם יש טוב ורע, יש בחירה ויש מקום למוסר, וגם יש מקום לתביעה המוסרית שאבא שלך תובע ממך. אתה מבין, יעקב? ההחלטה שלך שהכל חומר היא עסקת חבילה. אם הכל חומר, אתה לא יכול לדרוש מאבא שלך להתגבר על החומר שלו, ואם לא הכל חומר, אז ההחלטה שלך לעזוב את התורה היא טעות חומרית עצומה, ומי שטועה לא יכול לדרוש מאחרים לטעות יחד איתו, ועוד שיכבדו את הטעות שלו. איך זה נגמר, אתם שואלים? אז ככה, 3 חודשים אחרי המפגש הטעון שלי עם יעקב, הוא עבר תאונת דרכים חומרית ואקראית לחלוטין. אבל כשהוא התעורר אחרי 10 ימים, הוא ביקש לדבר עם אבא שלו, והוא סיפר לו בליברליות שאחרי מה שהוא ראה ושמע, כשהוא לא היה יכול לראות ולשמוע, הוא הבין שלא הכל חומר. חבל, חברים. אם יעקב היה קורא את פרשת השבוע, הוא היה מבין שלמסקנה הזאת בדיוק אפשר להגיע גם בלי תאונת דרכים. שבת שלום.